נסיעה באוטובוס בקו סימו 4. זה אוטובוס הזה, זה הייקר צ'אריות. אז קדימה, בוא ניסע. בוקר טוב אדוני. שלום. אני מצא, פשוט אני מצא נסיעה פה, אני מעלה את זה ליוטיוב, חכה. אוקיי, אני מצלם את זה ליוטיוב, שתדע לך אדוני. אני מצלם. אני מצלם אדוני. בסדר, הוא אומר בסדר. אני מצלם את הנסיעה. טוב אדוני, יום טוב לך. גם לך. הכל בסדר? עלית? כן, הכל בסדר, אתה יכול לזכור את הדלת. עכשיו בוא נשב. לא, אני מצלם. אני מצלם את זה. צריכים לעלות נוסעים, אבל... טוב, בסדר. בוא נחשב את זה. בוקר טוב לכם, אני מצלם את הנסיעה. תיזהרו. עכשיו תתקדם קצת, חמוד. טוב, בסדר. עכשיו אנחנו יורדים פה בבית ספר של דניאל, בית ספר אפיקים בנגב. אתה נכנע פה הפשור 280 פי רוורס. עכשיו... לא, יש לו תחנה חיים שלי. וזה פה זה התחנה שאנחנו יורדים פה. תודה רבה לך מרדכי, ויום טוב לך. בבקשה, שיהיה לך יום נעים. ביי. תגיד לרחל, שאתה רואה את רחל מדן, תגיד לה שיש רעי שהוא היה נהג טוב, נכון? אתה נהג מחמד, שתדע לך. תודה. יאללה, ביי. אני אראה אותך בהסתמנות, ביי. ביי. חכה, בוא ניקח את דניאל. זה הייקר צ'אריות שתן באר שבע, פה מרדכי נוהג באוטובוס הזה. עכשיו בוא נצא אותו שהוא נוסע. בוא נלך. ביי, יום טוב לך. יש מכוניות. בוא נחכה את דניאל. טוב, בסדר. פרננדו. אכן, מרדכי, נהג הנחמד של דן באר שבע.